פרשת השבוע, פרשת תצווה, שבת זכור. הקדוש ברוך הוא לא כתב את שמו של משה רבנו בפרשה הזאת, עקב שמשה רבנו אמר, ואם אין, אם אתה לא סולח לעם ישראל, מחני נא מספרך אשר כתבת. ואמרו רבותינו שאפילו כללה של צדיק, אפילו על תנאי מתקיימת, כמה אדם צריך לשמור את הלשון שלו. ומזה אנחנו רואים, ואתה תצווה, ואתה קח לך בסמים ראש, לא מוזכר שמו של משה. כביכול עונש, אבל לרוב חיבתו של משה רבנו אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתייחד איתו הרבה. ואתה תצווה, ואתה קח לך בסמים ראש, ועשית, והכל ולקחת, הכל הוא, כאילו מדבר איתו אישית, להראות לו כמה חיבתו אליו, עם כל הנראה כאילו עונש. ולכן נהגו ישראל לעשות בשבוע של שבעה באדר, עושים תענית, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שעושים תענית לזכר פטירתו של משה רבנו. יש מקומות שעושים תענית דיבור, ותענית הדיבור זה מראה להזכיר לנו למה לשמור על הלשון, כדי לא להוציא חס ושלום וכללה אפילו על תנאי. לכן אמרו חכמים, גם ענוש לצדיק לא טוב, צדיק אסור לו להעניש, צדיק אתה מברך שיהיה טוב, מי ששומע בקול יבורך, וגם מי שלא שומע בקול, אשר יברך אותו ויתן לו שכל טוב, שיעשה את הדברים הטובים. זה המסר שנותנת לנו הפרשה, עם כל המסתוריות שמשה רבנו לא נזכר שמו, אבל ההתייחדות איתו, ואתה קח לך בסמים ראש, זה דבר חשוב. שבת שלום ומורות.